שלום לכולם, זה יעקב, ברוכים הבאים לתיאטרון הווירטואלי. לפני שאציג את המערכת, אני רוצה להראות לכם את התיאטרון עצמו. נדליק את האור בחלל. כפי שאתם רואים, מדובר בתיאטרון לכל דבר, עם אולם צופים, עמדת הפעלה, במה, שחקנים וגם מגדל במה, כפי שמצופה מתיאטרון גדול. מכיוון שמדובר במודל, אני יכול גם לפתוח את הקירות ולהראות לתלמידים את הבמה מבפנים. אני יכול לדמות את תנועת המסכים, להוריד את הצוגים של התאורה, להחליף את הרצפה מבהירה לכהה, וגם להחליף את המסך האחורי מלבן לשחור, כך שבאפשרותנו כאן לדמות כמעט כל מצב של תיאטרון שאנחנו רוצים לדמות לתלמידים שלנו. לצורך ההדגמה הזאת, מה שאני שם זה אני מוריד מסך לבן מאחורי הקלעים, שיהיה לנו נוח להסתכל על זה, ונסגור את האור בתיאטרון. עוד רגע. ונעשה חושך. הרגע הזה היה ברוויה של 100%. ועכשיו אנחנו רואים ירוק פרימרי, גרין ב-100%. והנה בלו 100% רוויה. ועכשיו נראה איך שתי אלומות, בלו פלוס רד, B פלוס R, כשהן מכוונות לאותו מקום, תנסה ממש להשיק ביניהן לגמרי, אם אפשר. כן, אפשר. מה קיבלנו? זה בסדר שאנחנו רואים את הקצוות, רואים כחול בצד אחד, אדום בצד אחד, אבל בחלק המעורבב מה קיבלנו? מג'נטה. זה המג'נטה. שתי אלומות שמתחברות, חיבור צבעים של אדום פלוס כחול, נותן לנו מג'נטה. עכשיו תוריד לנו את האדום, ותוסיף את הגרין. תנסה להשיק ביניהם. אוקיי, אתם רואים את החלק של ההשקה? כן, בטח. זה סיאן. זה הסיאן. זה סוג של טורקיז. משמאל ירוק, מימין כחול, ומה שביניהם נותן לנו את הסיאן. חיבור של ירוק וכחול. ועכשיו נעלים את הכחול, ונוסיף את האדום. ומה אנחנו מקבלים פה? yellow. R פלוס G נותן לנו yellow. חיבור של אדום וירוק באור נותן לנו yellow, אבל זה באור, זה לא בפיגמנטים. אני כל הזמן, אני אומרת את זה לבנות שבעיצוב. יש הבדל בין פיגמנטציה, שזה הצבעים שיש לאובייקטים שונים שאנחנו רוצים להאיר, לבין צבעי האור. אז חיבור של כל שתי אלומות נתן לנו צבע חדש, ואלו הסקונדרים. בואו רגע נחבר גם את הכחול, כדי שנראה את היצירה של הלבן. אתה יכול להשיק ביניהם קצת יותר, שנראה את האמצע שהוא יותר לבן.
חיבור של אדום, ירוק וכחול נותן לנו ממש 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 לבן, ואתם רואים את זה, נכון? יש לי שאלה, אתה יכול רגע לתת לנו מג'נטה, סיאן וילו? הנה, הוא העלה לנו עכשיו את הסקונדרים. אתם רואים עכשיו את המג'נטה, סיאן וילו, שגם הם בעצם נותנים לנו את החיבור הלבן בסופו של דבר, כי כל אחד מהם מורכב משני פרימרים, נכון? אז הנה שוב חזרנו אל הלבן שלנו. תראו מה קורה כאן כל כך יפה. וואו, זה מטורף. הצל הוא תמיד המשכו של כיוון האור. הצל הירוק, באיזה כיוון הוא נופל? רק אדום. הצל שחור, נכון? תן לנו עכשיו רק ירוק. רק ירוק, הצל שחור. שחור. תן לנו רק כחול. הצל שחור. יפה. עכשיו, תוסיף על זה אור ירוק. מה נהיה לנו? האור הנוסף מתחיל לצבוע את הצל של האור הקודם, ואז אנחנו באמת לא מבינים, יש את השבירות ואת הצירופים של האור שנותן לנו צבע חדש, פלוס הצל השחור של הצביעה של אחד לשני, ובעצם יש לנו שבירה יותר רחבה מאשר שלושת הפרימרים. עכשיו תוסיף על זה את האדום, ואז תראו מה נהיה. כל צבע צובע את הצל השחור של האור הקודם, ובעצם יש לנו את השבירה ואנחנו מקבלים את הסקונדרים. אתם רואים מה נהיה? כאילו הצללים יוצאים בצבעים הסקונדריים ולא בצבעים הפרימריים. אתם יכולים לחשוב על זה פשוט מהכיוון ההפוך, שכל נקודה כזאת בעצם אומר שזה מקבל שני מקורות אור, כמו שאנחנו רואים, ופשוט בגלל שחוזה מסתיר את הפנס השלישי בכל פעם. אתם יכולים גם לראות פה שאנחנו מתחילים שוב לקבל את הפרימרים בנקודה הזאת, זאת אומרת פה זה כחול, פה זה אדום, כי לפה מגיע רק פנס אחד. ואותו דבר אתם יכולים גם למצוא את הנקודה הירוקה, הנה היא פה, ירוק או פה, שלפה מגיע רק פנס, שוב רק פנס אחד מצליח להגיע לנקודה הזאת. אובייקט צבעוני מחזיר לנו רק את מה שיש בו. אם אין בו, הוא בולע, ולכן שמלה כחולה שמוארת באדום תהפוך להיות שחורה. בגד ירוק שיואר בכחול יהפוך להיות שחור, וכן הלאה. כשהצבעים הם רבועים, ואז בוא תראה להם כשאתה מאיר באורות בהירים יותר. מה קורה עכשיו? עם איזה אור הוא מאיר? עם צהוב. נכון, אבל מה יש הרבה מאוד בצהוב הזה? יש בו אדום וירוק. בדיוק. לא, יש בו גם הרבה לבן. הוא בנוי כבר ממשהו שהוא לא פרימרי, ולכן כל קובייה מחזירה עלינו אור. כי יש בו... חוץ מהגוונים הכחולים. בדיוק. אין פה גוונים, הגוונים הכחולים לא יבואו אליהם. אז בגלל זה כאילו יוצא במרכאות הכחול מהסיאן והוא הופך להיות ירוק לגמרי? בדיוק. הופך להיות יותר ירוק, ובמג'נטה היא הופכת להיות יותר, הצד האדום שלה הופך להיות יותר חזק. אוקיי. עכשיו בצהוב אנחנו רואים ללא שינוי, כי אנחנו נותנים לו את כל הגוונים הצהובים שיש לנו. נכון, אבל בוא ננסה לראות מה יקרה כשתיתן כחול, ואז הסיאן והמג'נטה יקרינו יותר כחול. הנה, עכשיו נגיד אני מוריד את האדום, אז נשארתי רק עם ירוק וכחול. אז אתם יכולים לראות את זה, בעצם ירוק וכחול זה סיאן, זאת אומרת הפאה שבצבע סיאן, אנחנו נראה אותה בצבע הטבעי שלה, כי אנחנו מספקים לה בדיוק את כל הערכים שהיא מחזירה.
ושתי הפאות הנותרות מחזירות רק את מה שהן יכולות, שזה במקרה הזה הירוק והכחול. זאת אומרת שאותה מג'נטה, אם לא מאירים עליה עם משהו אדום, אלא מאירים עליה עם משהו שהוא יותר כחול, היא תוציא את הכחול שבה. ואם זה בנוי משני צבעים, וגם האור בנוי משני צבעים, אז יוחזר רק הצבע שקיים. אם הסיאן שהוא אדום וירוק, כן? אז הוא מחזיר את הירוק שיש באור, אין בו כחול, אז הוא לא יחזיר כחול. המג'נטה שבנויה מאדום וכחול, אין בה ירוק, אז היא מחזירה רק את הכחול, כי גם אין אדום באור הזה, נכון? ולכן כל אובייקט מחזיר רק את מה שיש בו. הנה, עכשיו אני אעבור למג'נטה, ואליה, אני רוצה גם להסביר איך אני חושב על אור, זה קצת תפיסה של תאורנים, אבל מבחינתי כל מקור אור לבן זה 3 מקורות אור בנקודה אחת. זאת אומרת 3 מספרים של כמות האדום, כמות הירוק וכמות הכחול, RGB של האור. ככה אני מאפיין את הצבע שלו. ואז אם אני חושב על כל מקור אור לבן כ3 מקורות אור, זה מסתדר הרבה יותר בקלות. מתחילה ב-RGB, אחר כך את בוחנת את ה-CMY כשזה פוגש איזשהו עצם, וככה את יודעת מה האור ומה האפקט שיהיה על הבמה.